משיח נמצא במרכז הארץ. משיח נמצא במרכז הארץ. זה מרכז העולם. ירושלים, ירושלים. משיח נמצא במרכז הארץ. ברגליו הולכות מקום במקום, מפיץ תורה וברכות והצלת חיי אדם והגנה ושמירה כל עם ישראל, ידעו או לא ידעו, אותו זה לא מעניין, צריכים לדעת מה הוא עושה. אותו מעניין אותו משיח להציע את עם ישראל. משיח יש לו תפקיד גדול שהטיל עליו הקדוש ברוך הוא. בלילות נשמתו מסתובבת בכל הארץ ישראל, מגינה ושומד, ביום הוא אדם רגיל, משפחה, ילדים, עם ישראל, ובלילה עובד ופועל, ונשמתו שומעת על גבולות ישראל והכל עם ישראל. בכל מקום שנמצא מפיץ אור, אם זה בתפילה, בעזר לעם ישראל, בשיעורי תורה, מפיץ אור הגנוז, וזה יוצא לעולם לישראל ולעולם כולו. משיח לא ממהר לאף מקום, מחכה להוראות בורא עולם, שבורא עולם ייתן לו את ההוט וההוראה. גם משיח מחכה בכל שנייה ושנייה שבורא עולם יחליט. כל אדם שרואה אותו, הוא יודע מי הוא, מי הוא משיח, כי פניו לא רגילים. בשעת התפילה, בשעת ברכות, בכל מקום שנמצא, פניו לא רגילות. לא כמו כל האדם. זה סימניו של משיח. גם הוא מחכה להוד מבורא עולם שידבר אותו ישירות, משם יהיה רק טוב לעם ישראל ולעולם כולו.